שלום לכולם, בין אירופה והאמריקות ומזרח ואסיה ודרום מזרח אסיה, באמצע נמצא המזרח התיכון ונמצאת אפריקה, שזה המנדט שלנו, ויושבים כאן אנשי סגל ותיקים, יושבים כאן סטודנטים מהעבר הרחוק, מעבר הקרוב יותר, ולכן אני אתמקד באיזושהי תעודת זהות של מי אנחנו, מי אנחנו היום. וזה נושא שמעסיק אותנו לא מעט במועצות החוג, באמת לבוא ולנסח את הדברים, מה אנחנו עושים, לשם מה, ובהתאם לכך גם כמובן לבנות את תוכנית הלימוד שלנו לכל התארים. ג'ונתן כבר אמר שבאמת הנושא, התחום של היסטוריה השתנה, ואין ספק שאני יכולה לאמץ את האמירה הזו גם אלינו לחוג, כי אין ספק שהתחום של היסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה השתנה, ואפילו השתנה באופן דרמטי. השתנה כי באופן טבעי אנשים השתנו, ודור מחליף דור, ואנשים רואים את הדברים אחרת. התחום השתנה כי המחקר השתנה, המחקר השתנה באופן מאוד דרמטי בתכניו, בשיטותיו. עד היום כמובן אנחנו עוסקים בדברים שעסקו בהם גם בעבר, היסטוריה של דתות, היסטוריה של רעיונות, היסטוריה פוליטית וכן הלאה וכן הלאה, אבל היום אנחנו בחוג עושים גם דברים שאני חושבת שבעבר לא עלה לדעת שנעסוק בהם, מוזיקה וחגים וזבל ואלף ואחד דברים אחרים שמי חשב פעם לעשות היסטוריה של זבל ושכדאי לעשות היסטוריה של זבל, אבל לאחרונה גם אנחנו כמו ידידינו בחוג ללימודי מזרח אסיה זכינו בקרן גדולה מאוד מיד הנדיב שנועדה בדיוק לפתח את הנושא הזה של לימוד וחקר המזרח התיכון מנקודת מבט סביבתית של החומרים שמהם אנחנו עשויים כאן באזור הזה. ולא רק האנשים השתנו ולא רק המחקר השתנה, גם הסטודנטים השתנו. הסטודנטים הם היום באמת סוג אחר של אנשים, ציפיות אחרות, ועוד רבות אפשר לדבר על הנקודה הזו, מי הם האנשים שבאים ללמוד אצלנו, מה הם רוצים ולשם מה הם מגיעים. ו אפשר כמובן לדבר לא מעט על הנושא של שסטודנט לפעמים מגיע תובעני יותר, הוא מצפה לשירות, והאקדמיה לא בטוח שהיא צריכה להימדד רק מהפריזמה של נותנת שירות, אבל הסטודנטים בין השאר היום יש להם באמת שפע של אפשרויות. ודאי בתחום של היסטוריה של מזרח תיכון, לימודי מזרחנות, כותרות מהסוג הזה. ולכן מי שכבר מגיע לכאן, יודע שמגיע לו והוא רוצה את הטוב ביותר אקדמית, מעמיק, טוב אני מאוד, במובן החיובי ביותר של המילה. סטודנטים יוזמים, וזה בהחלט מאתגר לעמוד מולם בכיתות, ומאתגר שוב במובן החיובי של המילה. אבל אצלנו בחוג של היסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה, התחום משתנה לא רק כי אנשים משתנים, ולא רק כי המחקר השתנה, ולא רק כי הסטודנטים השתנו, שזה נכון לכל שלושת החוגים בבית הספר, אלא כי אצלנו הדבר עצמו משתנה, המזרח התיכון משתנה מול נגד עינינו, וזה בהחלט מחייב אותנו לחשוב אחרת, להבין אחרת, ולכן גם לא רק לחקור אחרת, אלא גם להורות את התחום אולי אחרת לתלמידינו. ואפשר לדבר מצד אחד כמובן על המציאות של המזרח התיכון בשנים האחרונות והמלחמות שקוראות את המזרח התיכון, ואם בעבר היה נוח לחשוב על המזרח התיכון כמחולק למדינות לאום שונות, ובעבר בתקופה הטרום-מודרנית חשבנו על שושלות וחשבנו על אימפריות, אז עדיין אימפריות ועדיין שושלות זה דבר רלוונטי לתקופה הטרום-מודרנית, אבל התקופה העכשווית יש מדינות שפעם היו כאן דבר ברור מאליו והיום כבר לא, ממש לא. ולכן במקום מדינות אנחנו צריכים אולי לחשוב על יחידות אחרות. אבל לא רק
המציאות הפוליטית משתנה לנגד עינינו ומשנה את התחום שאנחנו חוקרים ומלמדים, גם דברים אחרים, ואם הזכרתי את הנושא של חומרים וסביבה, אז אנחנו מתבשרים בימים האחרונים על מתקפת מדוזות, הסיפור העונתי הזה. המדוזות שמגיעות מדרום לא מכירות גבולות, וזה דבר אחד שמסביר לנו שצריך לחשוב על המזרח התיכון ואפריקה כיחידות עם גבולות מסוגים אחרים, או סופות החול שמגיעות מצפון, מסוריה, בגלל תהליכי המדבור שמגיעים משם. ולכן יש לנו באמת אתגר גדול מאוד להבין מהו הדבר שאנחנו מתמקצעים בו ולהמשיך אותו הלאה. אז מי אנחנו? מי אנחנו ומה אנחנו? אנחנו כן חלק מבית ספר להיסטוריה במובן של מקום מחקר מוביל, בהחלט רואים את עצמנו כמקום מאוד מחובר לאקדמיה העולמית בכל מה שקשור ללימודי המזרח תיכון, בהחלט גאים בהצלחות האקדמיות שלנו, של תלמידינו, וכל פעם מחדש מתגאים על דוקטורנט נוסף שמתקבל לאוניברסיטה יוקרתית, או בוגר אחר שהתקבל למשרה כזו או אחרת באוניברסיטה. אבל אנחנו, לצד היותנו אנשי מחקר, קודם כל, אנחנו גם אזרחי המקום, אנחנו לא רק אזרחים גלובליים, אנחנו אזרחי המקום הזה. והמקום הזה הוא כמה דברים. המקום הזה הוא המזרח התיכון ואפריקה. אנחנו בהחלט חושבים על עצמנו ורוצים להנחיל את זה לתלמידינו, ונשמח מאוד לעשות את זה גם איתכם, הבוגרים שלנו, להיות חלק מאותו תהליך שיוצר דיאלוג, מפרה, חושב על המקום הזה, מבין אותו, חושב אותו, ולכן חשוב לנו באמת לתרום, כהיסטוריונים ציבוריים, לתרום לידע, להעשיר אותו, להעמיק, כל אחד אחר כך ייקח ויפסיק את המסקנות האישיות שלו, אבל להעשיר את הדברים כמה שיותר. ולכן אנחנו לא רק מלמדים את המזרח התיכון ואפריקה, לא רק מלמדים אותם מתוך השפות הרלוונטיות של המקום, מתוך המונחים של המקום, אלא גם אנחנו בפינה הקטנה שלנו מאוד מאוד משתדלים לתרגם את המחקרים שלנו לשפות המקום, וכל אחד מאיתנו באמת באופן אישי אני חושבת גאה כשהוא רואה את המאמר, את הספר בערבית או בטורקית או בפרסית, זה משהו קטן שאנחנו יכולים לעשות כדי לקדם את הדיאלוג הזה עם האזור שאנחנו חיים בתוכו. והמקום הזה שאנחנו חלק ממנו הוא קודם כל כמובן ישראל, וכמי שהמומחיות שלהם זה מזרח תיכון ואיסלאם, ברור ש הנושאים שאנחנו עוסקים בהם נמצאים על סדר היום של כולנו, וזה לא הולך להשתנות בזמן הקרוב, ולכן משתדלים בצורות שונות לתרום, מפרסמים בעברית גם כאשר זה לא תמיד נספר לנו מבחינת הקידום האקדמי, אבל זה חלק מהעניין. חשוב לנו לקחת את התלמידים שלנו ולצאת איתם באמת לסיורים לימודיים בארץ, כשמתאפשר גם בחול, להכיר את המקומות, לדבר עם האנשים, לא רק לדבר על האנשים הללו, אלא באמת לדבר איתם. ומשתדלים יותר ויותר בשנים האחרונות לתמוך במערכת החינוך, בבתי הספר, במורים, בתלמידים, שלומדים את התחומים החשובים הללו של שפה, של שפות מזרח תיכוניות, של ההיסטוריה של האזור. וברוח זו, אחת ההצלחות החשובות, באמת גאווה גדולה ונחת גדולה שהייתה לנו בתחילת החודש, אחד הבוגרים שלנו, אלמוג שילוח, מורה להיסטוריה ואזרחות, הוא אחד הזוכים בתואר המורה של המדינה, ונפלא לראות בחור צעיר באמצע שנות ה-30 לחייו, מקדיש את עצמו לחינוך, מעוניין להשפיע על הדור הבא דווקא מתוך המקום של היסטוריה ושל מזרחנות, וזו באמת זכות גדולה בשבילנו לדעת שהיה לנו משהו בתהליך הזה שהביא אותו למקום הכל כך מבורך שבו הוא נמצא היום, ואנחנו בהחלט נמשיך בקו הזה.
בנימה אישית, אני רוצה לומר שזה באמת מאוד מרגש לעמוד כאן, לא רק כראשת החוג, אלא כמו שאביעד אמר, יש לי כובע נוסף גם כמי שהייתה פה בוגרת לפני 5 דקות, וזה היה מאוד מרגש לראות סטודנטים חברים ללימודים, ולכן מהבחינה הזו באמת מאוד חשוב, באמת מאוד מאוד חשוב לנו האירוע הזה שאנחנו משיקים היום, ארגון הבוגרים. תודה רבה.